הרצאה הבאה תינתן על ידי דוקטור אופיר כץ ממו"פ מדבר וים המלח, שהוביל את הניטור של חברות הצומח בנחל אשלים בשנות התוכנית. בבקשה, אופיר. אוקיי, שלום לכולם, שומעים? עכשיו שומעים, אוקיי, לי בכנס הראשון שהצגתי אמרו לי תתרחק מהמיקרופון, לא צריך אותו. כן, אז צומח, ניסינו את הניטור גם ביחידה החולית וגם ביחידה הלוביאלית. אני לא אעבור פה על המפרטים וכל הדברים, אני רק אציין שאת מדדי המגוון אני לא אדבר עליהם היום, כי די התאכזבנו ממה שראינו שם, אבל אני רוצה שפשוט לנצל את ההזדמנות בשביל לבקר קצת את שני האדונים החביבים שיושבים פה, של ניטור שבאמת ניסינו לתפוס הרבה דברים וקלטנו שמשהו פחות מתאים ואז משהו אחר יותר, ולצאת לשנות את השיטה פה, לשנות את השיטה אחר כך, אחרי זה לכתוב דוח של מסכם ומנתח 5 שנים, זה נקרא לזה אתגר מרתק. אז כן, המון דברים קרו לאורך שנים שונות, ואני אנסה לצמצם ככה את התמונה על ההיילייטס, בואו נגיד. האמת היא שאם הייתי צריך לסכם את הסיפור של נחל אשלים בשקף אחד, זה היה השקף הזה, ביחידות הניטור שלנו ביחידה החולית, מספר הצמחים החיים והצמחים המתים בחתכים השונים שלנו. ובואו נגיד את זה בצורה הכי פשוטה, אם אתם חושבים שהפרוסה השחורה של המתים באזור המזוהם היא גרועה כמו שהיא, זאת הערכת חסר רצינית, כי לא ספרנו משהו שהוא תלוש, אבל אנחנו לא יודעים בדיוק מאיפה הוא הגיע, כי יכול להיות שהוא הגיע מהמעלה, או דברים שראינו חור באדמה, ברור לנו שמשהו נתלש ממנו, אבל אנחנו לא יודעים איפה הוא. כל הזאת האלה, זאת אומרת, יש פה הערכת חסר רצינית, המספר הזה הוא הרבה יותר גדול ממה שזה נראה, ובהשוואה לקונטרול זה בכלל טראומטי למדי. אבל זה מה שאנחנו ראינו כמה חודשים אחרי מה שקרה, ויש לי עוד 5 שנים לדבר עליהן. אז ככה, נתחיל עם נושאים של צפיפות צומח שמדדנו ב-2018, ואז החלטנו לעבור החל מ-2019 לכיסוי צומח, כי הרעיון של צפיפות צומח לספור אחד אחרי השני כל מיני צמחים בגודל של 5 סנטימטר לא אידיאלי, אז שוב פעם איזשהו קושי בלהבין את המגמות. אני מתנצל מראש, הרבה גרפים, הרבה טבלאות, אני לא הולך להתעכב על כל אחד מהם, אלא להציג ולהגיד את השורה התחתונה, כי אחרת אנחנו לא נצא מפה לא היום וכנראה גם לא מחר. 2018, הניטור הראשון אחרי האסון, צפיפות הצומח בנחל אשלים נמוכה משמעותית מאשר בנחלי הביקורת. ב-2019-2020 אנחנו רואים שוב פעם שכיסוי הצומח בתוך הערוץ נמוך יותר בנחל אשלים בהשוואה לביקורת. בגדות הוא דווקא היה גבוה יותר, ייתכן שהם קיבלו איזשהו בוסט של מים ונוטריאנטים בעקבות האסון שהם לא קיבלו קודם לכן, ועם חלק מהחומר גם, חלק מהדברים זורמים אחר כך קצת למטה, לערוץ הזה גם כן השפיע, אבל אף פעם לא, לצערי אף פעם לא התיישבנו לנסות להבין את זה עד הסוף. ב-2020 ההבדלים כבר יותר קטנים מב-2019, והמגמות של העלייה בין השנתיים האלה היו בולטות יותר בנחל אשלים. זאת אומרת, נפגע קשות, מתאושש יפה, למרבה הצער, וזה נכון לגבי כל המדדים. אני אומר את זה, שקדי אמרת קודם, חדשות טובות, חדשות רעות, סיבות טובות, סיבות רעות, החדשות הטובות והרעות כאחד, הנחל ממשיך להתאושש. זאת אומרת, זה טוב שהוא מתאושש, אבל זה אומר שיש לו הרבה ממה להתאושש למרבה הצער, ואני ארוס את השורה התחתונה שלי, כנראה שהוא ימשיך להתאושש עוד הרבה שנים, לפחות אנחנו מקווים שהוא ימשיך להתאושש הרבה שנים. הרכב חברות הצומח, אני לא אכנס פה שוב פעם לתוך כל הגרפים, נסתכל על האיור הגדול שמתייחס ליחידה הלוביאלית, אנחנו הולכים לראות שכל הנקודות של היחידה החולית הן הרבה יותר מרוכזות, והסיפור ביחידה הלוביאלית, הוא שהציר הראשון מפריד לנו בעצם בעיקר בין 2018 לשאר השנים, מה שאומר שגם כנראה ב-2018 היה איזה משהו שונה בשטח כולו, אבל עדיין, שימו לב איפה השטח הקונטרול של 2018 נמצא לעומת איפה נמצא השטח המזוהם.
כאשר הציר השני מבדיל בין השלים לבין הביקורת, וההבדל בולט, ביניהם בולט יותר ב-2018 מאשר בשנים האחרות, מה שאומר שעיקר ההבדלים שוב פעם הם בין בתי הגידול ובין השנים, אבל עדיין יש איזשהו סיגנל מאוד ברור שנחל השלים שונה מנחלי הביקורת. רב שנתיים, הציר הראשון מבדיל בעיקר בין היחידות, והציר השני בין השנים, ככה שההבדלים בין נחל השלים לנחלי הביקורת ביחידות השונות בשנים השונות יחסית קטנים. שזה היה חדשות טובות באופן יחסי. רב השנתיים ביחידה הלוביאלית, שוב פעם נחל השלים ב-2018, מאוד חריג לנו בעין. כלומר, אם אנחנו מסכמים את הדברים שהראיתי עד עכשיו, אנחנו רואים גם תמותה עודפת של שיחים ביחידה החולית, פגיעה בצפיפות וכיסוי הצומח, אבל עם התאוששות לאורך זמן ויותר ביחידה הלוביאלית, מה שאומר שהיחידה החולית, כמו שראינו במדדים אחרים של הניטור, גם לא מפתיע, בסך הכל הרבה יותר קרובה למקור האסון, יחידה החולית כנראה במצב קשה יותר ומתאוששת לאט יותר. הפגיעה בחברות החד שנתיים היא יותר קצרת מועד. אין פגיעה ברורה בהרכב של חברות הרב שנתיים, ואני אדגיש את המילה הרכב החברות, לא בהכרח הפרטים וכו', אבל זה חדשות טובות לנו, וכנראה גם לא הכי מפתיעות, אבל גם טוב, חדשות טובות זה כיף לפעמים. עוד דבר שהתחלנו לעשות אותו בשלוש השנים הראשונות, ואז הוא קצת התמסמס, אבל זה היה, אני חייב להודות, במידה מסוימת מכוון עוד כשהתחלנו לדבר על הדברים האלה, לנסות למצוא על סמך נתוני כיסוי והתפוצה של הצמחים שאנחנו רואים, מינים סמנים. כאשר הגדרנו סמן חיובי, כן, צמח שאנחנו מוצאים אותו יותר בנחלי הביקורת, זאת אומרת שאנחנו מקווים לחזרה שלו להשלים. סמן שלילי הוא מין שאנחנו מוצאים אותו יותר בנחל השלים, כנראה איזשהו אופורטוניסט, שניצל את היעדר התחרות או הסרת רוב המתחרים שלו, והשאיפה שלנו שאנחנו בהדרגה נראה אותו פחות בהשלים. הרעיון מאחורי זה, כמו שאמרתי, התחלנו שלוש שנים ואז עצרנו, השאיפה הייתה לתת איזשהו משהו שהוא יותר מדד פשוט. במקום שנצטרך לעשות סקר צומח מקיף, שיהיו לנו איזה כמה נערי פוסטר כאלה, שפקח, מי שזה לא יהיה, יוצא לשטח, רואה, הרבה מאוד מהצמח הזה בנחל השלים, הוא יודע אם הוא צריך לחייך או להיות עצוב. בפועל, היו לנו כמה מינים טובים, אבל באופן כללי אנחנו זיהינו עשרות מינים כסמנים במהלך שלוש שנות סקר הצומח, עם לא מעט שונות ואי יציבות בזהות הסמנים השונים לאורך השנים, אתם רואים רק את ההתחלה של הטבלה הזאת, אבל עדיין יהיו כמה דברים יפים, רכפת בועסיה לאורך כל שלוש השנים, ומתצפיות שלי לא כמותיות בנחל עד עכשיו, כנראה גם עד היום, מין סמן חיובי, בהתחלה לא ראינו אותו בנחל, בהדרגה הוא חוזר, הפגוניה הרכה והפרושית הגלונית, בעיקר הפגוניה הרכה, אני חייב לציין, צמח שממש גרם לי אושר, מגיע ב-2018, פשוט פשוט, הוא לא קיים בנחל השלים, לא קיים. 2019, פה ושם רואים איזה שריד, מגיע ב-2020, אפשר לפתוח מטע. פשוט, הצמח הזה התחיל לסגסג בשטח, וככה זה עד היום, סימן נפלא להתאוששות, ושוב, לזה שהיה מה להתאושש ממנו. ומצד שני, מוצנית קטנת פרחים, צמח אופורטוניסט, בשנה הראשונה מוצאים אותו, אני רואה פה את ה... לא האופורטוניסט הכי גדול בעולם, אבל באזור הזה הוא כנראה האופורטוניסט הגדול היה. צמח שבהתחלה, בשנים הראשונות, מגיעים לנחל השלים, ברגע שהוא התחיל כבר להתאושש, רואים את הצמח הזה לא מעט, בטח בהשוואה למה שקורה בכל הסביבה בנחלי הביקורת. לאט לאט הוא כבר יורד בכמויות שלו, כאשר עם הזמן הסמנים החיוביים חוזרים לנחל השלים, והסמנים השליליים דוחים, כך שבאופן כללי יש ממה להיות מרוצים. דבר נוסף שהקדשנו לו לא מעט זמן היה נושא של ניטור השיטים, מין המפתח באזור, הספק העיקרי של צל, אחד הספקים העיקריים של אלווה, של פירות, ניתחנו אותם גם בנחל השלים, גם בנחלי הביקורת, ואני עכשיו רואה שכתוב לי פה בכל מקום 2020, זה 2022, סליחה.
אני אעבור לראות, אני אציין לגבי השליטים קודם כל, כמו שאתם יכולים לראות כאן, יש לנו, איפה הסמן נעלם לי? שיש לנו אותו בנחל השלים בחלק של הנחל שהשקו אותו כדי להציל את העצים, ובחלק אחר שלא השקו אותם. זה יצר דברים קצת מעניינים ביחס למה שאנחנו ראינו, כי אם אנחנו נסתכל על הנתונים של 2018, הניטור הראשון אחרי האירוע, מדדים שונים של פנולוגיה של הצמח, מצב העלווה, מצב הפרחים, מצב הפירות, אנחנו יכולים לראות שנחל השלים, שהחלק הלא מושקה שלו מודגש לנו כאן בצד ימין, באותו טווח, כל הערכים באותו טווח כמו הנחלים, כמו השיטים בנחלים האחרים. ב-2019, סקר קצת יותר קטן, סקר חוזר, מסתכלים על מדדים שונים, במקרה הזה אני מראה פה את השינויים בהיקף הגזע, נחל השלים באותו טווח כמו הנחלים האחרים. כלומר, אין שם משהו מדאיג לגביו, הוא נראה כמו נחל ממוצע, חדשות טובות באופן כללי, מראה לנו שעץ השיטה הוא לא רק עץ חזק שיכול לעמוד אפילו במצב קיצוני שכזה, אלא של העץ שהוא מחזיק לנו את המערכת האקולוגית, שורד, עדיין לא רק ששורד, אפילו שורד לא רע בכלל, יש לציין. גם כשאנחנו משווים את הגדילה, את השינויים בהיקפי הגזע, מ-2018 עד 2022, נחל השלים, מוצג פה החלק הלא מושקה באדום, החלק המושקה בסגול, באותו טווח לא שונה מנחלי הביקורת שלנו. ככה שבקיצור, השיטים, אפשר להגיד שלא הושפעו מאירוע הזיהום, או אם היו איזה שן השפעות, הן היו די שוליות מבחינתנו. וכנ"ל גם במדדים הפנולוגיים ב-2022, נחסוך כמה גרפים שצריך לרוץ עליהם. וזה היה החדשות הטובות. העניין הוא שב-2019, במהלך הסקר ביחידה החולית, פתאום אני שמתי לב למשהו מאוד מאוד מעניין. אני מסתובב לי עם הצוות בנחלי הביקורת שלנו, הרתמים בשיא הפריחה שלהם, הכל לבן, ריח שאי אפשר להתבלבל, זבובים, חרקים, דבורים, כל מה שאיתי מכיר טקסונומית, הכל מסתובב סביבם, רוחש וכיף. ואז מגיעים לנחל השלים, הרתמים שעוד שרדו והצליחו לחיות בקושי ירוקים. פרח אחד לא ראיתי בכל הנחל, בכל החלק שהלכתי, אבל הלכתי שם, אני חושב שאיזה חצי קילומטר, זאת אומרת שעברתי על כמה עשרות צמחים. מיד הרמתי איזה דגל אזהרה כזה, והחלטנו שב-2020 נעשה את זה קצת יותר כמותי, גם שינו טיפה דברים איך שעשינו את זה מבחינה כמותית. לא אכנס כל כך לשיטות, גם בדקנו עד כמה, דירגנו את הצמחים על פי כמה הם ירוקים מבחינה ויזואלית, איזה אחוז מהענפים שלהם נושאים פרחים, וגם עשיתי איזשהו מדד ראשוני של לקחת את החלק, קטע של 20 סנטימטר שיש עליו הכי הרבה פרחים בכל שיח, ולספור כמה פרחים יש בו בשביל איזשהו מדד של עד כמה הצמח הזה באמת יכול לפרוח, נגיד ככה. וב-2020 אנחנו רואים תוצאות טיפה יותר טובות ממה שראיתי ב-2019, הרתמים בנחל השלים כבר ירוקים, לפעמים אפילו קצת יותר ירוקים מאשר בנחלי הביקורת. פרחים, נגיד, זה היה יותר טוב מהשנה שלפני כן, כי היו פרחים. לא הרבה, ממש לא הרבה. אני חושב שהשיח בנחל השלים שראיתי עליו את כמות הפרחים המקסימלית, זה היה סדר גודל של 10 פרחים, משהו כזה. עדיין 10 יותר ממה שהיה בשנה קודם לכן. 2021, התמונה שוב פעם משתפרת עוד יותר. נחל השלים, הצמחים, הרתמים כבר ירוקים, יש עליהם כמויות נאות מאוד של פרחים. עוד לא מגיע למה שיש בנחלי הביקורת, אבל לגמרי משהו ששוב, מריחים מרחוק, רואים מרחוק ונהנים ממנו. עוד סימן להתאוששות שמאוד שמח לראות אותו. מכיוון שסימנו לי שנשארה לי דקה, אני אקח דקה וחצי, לא סתם. אני אדבר על רק ממש במילה וחצי על אגמון סדום, שמשום מה קוראים לו אגם הברבורים, אישית אני שונא את השם הזה. יש לנו, יש לנו 4 נקודות דיגום לאורך האגם, כאשר הנקודה הצפון מערבית היא הכי קרובה לערוץ העיקרי שממנו נכנסו המים לאגמון. בחרנו 3 מינים נפוצים בשטח, דגמנו אותם על האגדות, שוב המדדים
חצי כמותיים של להערכה של מצב העלווה, הפרחים והפירות של המינים השונים. ולנו אינדיקציות קלות לכך שצמחים שקרובים יותר לכניסת הנחל, כניסת הזיהום, נמצאים במצב קצת יותר חמור. העיגול האדום שם למעלה מראה את הדוגמה הכי ברורה לזה. מסתכלים עליהם מבחינת ההרכב הכימי שלהם, ריכוזי הסידן נוטים להיות מעט גבוהים יותר בכניסה לנחל גם כן. אשל משבש אותנו קצת, לנו קצת את העניין הזה, מכיוון שהוא צובר סידן גופריתי, אז המגמה אצלו לא ברורה. הוקם ואב קנה צוברים יותר גופרית באתר שקרוב יותר לכניסת הנחל, וזה ידוע שצמחים רבים קולטים יותר גופרית כתגובה לעקה. ומבלי להיכנס, כבר מסמנים לי לרדת מהבמה, ראינו גם משהו מאוד מעניין, סימנים שיש יותר סטרונציום בצמחים שקרובים יותר לנקודת הכניסה של הזיהום. עד היום תסתכלו בספרות, כתוב שאף אחד לא יודע מה סטרונציום עושה בצמח. נחל אשלים, אחד משלושה מקרים שונים, פרויקטים שונים שעבדתי עליהם בשנתיים האחרונות, שמראים אינדיקציות לזה שסטרונציום קשור לעקה בצמחים. אז היה מעניין לראות את זה גם כאן. ובקיצור, אנחנו רואים באמת יש פגיעה מהותית בנחל שהיא דואכת לאורך זמן. השיטים למזלנו לא נפגעו. הפגיעה ברתמים ביחידה החולית חמורה מאוד, אבל בהחלט בסימני שיפור. ויש לנו כאן אינדיקציות לפגיעה באגמון סדום. כלומר, יש לנו כאן מערכת שנפגעה קשות, היא מתאוששת. לצערנו, היא צריכה להמשיך להתאושש. תודה. תודה רבה אופיר. שאלות מהקהל? יש לנו כמה דקות. יכול לשאול. כן. האם אתם בדקתם אם חל שינוי בגנטיקה של אותם צמחים שלכאורה נכחדו תכף אחרי הרעה, ואחרי ההתאוששות אם היה שינוי גנטי? אוקיי, נחזור על השאלה, האם היה שינוי גנטי בצמחים לפני האירוע ואחרי האירוע, כלומר, האם היה לנו איזושהי סלקציה במערכת, אני מניח ש... בהצלחה, טוב. בואי נגיד ככה. לצערי הרב, לא דיברו איתי בכלל על נושא של בדיקות גנטיות, למזלי הרב זה גם טוב כי אני לא גנטיקאי, אבל בהחלט שאלה טובה שהלוואי שהיינו שומרים ארגזים שלמים מהשנה הראשונה. אנחנו כנראה לא נדע את התשובה אף פעם, אבל אני מקווה שכן, שלפחות יצא מזה משהו, איזושהי סלקציה טובה. כן. זה נורא איתי, שאלה לאגף תקציבים. יש לנו זמן לעוד שאלה? כן. כן. שאלה להבין את זה. אין סיבה שהם צומחים נתונים שבחר השלים לפני, למה זה רק שבא למחלה? כן. נחזור לשאלת, אם יש נתונים לפני וזה חוזר. על נחל השלים, על הצומח ועל כל הדברים, כן. זה חוזר לנקודה העיקרית של איתור מקומות שיכולים להיות בהם אסונות בעתיד, ולמה חשוב לעשות את זה. אף אחד לא ידע, איך נגיד, אם היינו יודעים שיקרה אסון בנחל אשלים ב-2017, אז ב-2015 היינו כנראה לא דוגמים צמחים, אלא עושים משהו אחר כדי למנוע את האסון הזה, לצערנו. אלי? הערה נכונה. זו השאלה, האם יש קשר למיקום ולעומק השורשים של הצמחים? שאלה מאוד טובה. לגבי עומק שורשים לא בדקנו. לגבי מיקום, הסתכלתי על הדברים האלה בעיקר בשנים הראשונות,
מכיוון שאנחנו מדברים פה על מינים שונים ורבים שנמצאים בנחל, מאמץ הדיגום בשביל לקחת גודל מדגם מספיק של כל מין גם בגדה וגם בערוץ, בהנחה שבכלל הם קיימים גם בגדה וגם בערוץ, זה כבר הפך את זה מפרויקט נחמד למשהו שמגישים עליו ה-ISF, אני מניח, אז לצערנו לא הגענו לזה. אבל תמיד שווה למצוא את הזמן להסתכל על הנתונים אחורה ולראות אם אפשר לזהות משהו, בהחלט. תודה רבה. תודה רבה, אופיר.